אנחנו מדי מוותרים לעצמנו, דעו לכם רבותיי, אנחנו מדי מוותרים לעצמנו, על כל שטות אנחנו מבטלים תורה. אני פונה לנשים, ואני אומר, הציבור של הנשים, אתם יודעים כמה נשים לצערנו, בכזה פיפס, כזה קטן, מבטלות את הבעל שלי מלימוד. בוא קח אותי, בוא נחזיר אותי. תגידי לי, אם הבעל שלך הייתה עכשיו היה מלטש יעלומים, גם היית אומרת לה ככה? בוודאי שלא. למה, בגלל שהוא לומד תורה זה כזה קל בעינייך? יש לך מושג במה הבעל שלך מתעסק? יקריי מפנינים. אנחנו רבותיי על כל שטות קמים מהכיסא הולכים החוצה. מה אתה קם מהלימוד? תגיד, אתה נורמלי? אתה מחזיק את העולם עכשיו, אתה יושב בחדר מלחמה, אתה מנהל פה מלחמה מול כל העולם, אתה המציל, אתה נטור הקרתה, כל קשקוש יוצא החוצה, כל בלבול מוח, יאללה סיגריה, יאללה פטפוט, יאללה זה, טוב יצאת החוצה, תחזור, קשקוש הוא יוצא מהתפילה עם טלפון החוצה. אני רואה אנשים עם תפילין יוצאים טלפון, תגיד, אתה משוגע, מאיפה הגעת בתפילה? לא יש לי טלפון, מה דחוף יותר מלדבר עם בורא עולם? תגיד, אתה נורמלי? לא, אולי אני אפסיד. אתה לא תפסיד כלום. תדע לך, דווקא שדבר בטלפון באמצע התפילה, אתה תפסיד. אל תעשה כלום, עכשיו מתפללים. טלפון עכשיו בתפילה, שים אותו בצד, בג'אנם. מה זה טלפון בתפילה? מה זה? לא, אני אשים אותו על שקט, על רטט. אז הוא מתפלל בהמה ברטט וזיע. מה זה? למה זה צריך להפריע לך עכשיו? זרוק את הכלב הזה הצידה, מה זה צריך להפריע לך? הכלב המת הזה באמצע התפילה? אתה מדבר עם בורא עולם, רבותיי, תחשבו על זה. בית משפט, היום בבית משפט הטלפון שלך מצלצל, למה אתה מקבל? ביזיון בית משפט. אתה עומד לי מול הקדוש ברוך הוא, הטלפון שלך מצלצל, יש אנשים באמצע 18. שיבה שופטנו כבר ראשונה ויועד שלנו. תגיד, אתה נורמלי? זה נראה לכם רגיוני? אבל זה לא נראה לכם מטומטם, מטורף? אני לא חושב שהבן אדם הזה רע. אני חושב שהוא פשוט לא חושב. אנחנו לא מספיק חושבים. בואי נה, אתה לא מספיק מבין את גודל העבודה שלך. אתה לא מספיק מבין את גודל האחריות שלך.